שלום וברכה. בפרשה וירא, הפרשה שלנו, התורה מספרת לנו על הציווי של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. לך לך. זה לא פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך. בפעם הראשונה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך. מארצך, ממולדתך, מבית אביך אל הארץ אשר אראך. אברהם אבינו לא ידע איפה, לאן הוא הולך. אבל הוא הלך. הלך בביטחון, הלך באמונה, הגיע לארץ הקודש, ושבה הייתה שנת בצורת, והצטרך לרדת עם אשתו למצרים, ועוד ניסיונות. אחר כך נמרוד, נמרוד שלא האמין בקדוש ברוך הוא, נמרוד שמרד נגד השם, זרק אותו לאור כסדים. אברהם אבינו באמונתו הלך ומסר את עצמו למיטה, והקדוש ברוך הוא הציל אותו. זה לא מספיק. עכשיו בסוף פרשתנו, אחר הדברים האלה, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אברהם, הנני, הוא עונה, לך לך אל ארץ המוריה ועלהו שם לעולה, קח את הבן בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, וקח אותו, עלהו לי לעולה. אברהם אבינו לא מתפקפק, לא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא אומר לו, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרע. אומר לו מיד, רץ להקדישו. פה רואים דבר נפלא. אברהם אבינו התנסה 10 ניסיונות ועמד בכולם. כך אמרו אבותינו בפרקי אבות. ללמד אותנו דבר נפלא. למה הקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לבן אדם? כדי שיעמוד בכולם. זאת אומרת שיש שני סוגי אנשים. יש בן אדם שמקבל ניסיון ורואים אותו בדרך שהוא הולך, שהוא שבור ורצוץ. אברהם אבינו לא עבר את הניסיונות, עמד בכולם. בכל ניסיון וניסיון שהוא קיבל, עמד יותר חזק, יותר זקוף, יותר בטוח, עם יותר אמונה. ולכן, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך, בפעם הראשונה, הוא הלך, עזב את הכל, בלי לדבר מילה. וכשהלך בפעם האחרונה, הוא גם הלך בלי לשאול שאלות, והלך בזריזות. וזוהי המתנה הגדולה שאנחנו, הבנים של אברהם אבינו, קיבלנו. הזריזות הזאת למסור את הנפש, לשים את השכל ואת הרגשות בצד, ולעשות בקבלת עול מה שנאמר לנו. אברהם אבינו איש החסד, אב האומה, צריך עכשיו להוליד אומה, להוליד את יצחק ואת יעקב. איך בני ישראל, בני יעקב, יבואו לעולם? רק עם מסירות נפש. מה מסירות נפש של אברהם? זה לא מספיק שהוא היה באור כסדים, בכבשן האש? לא, כי טבע אברהם לעשות חסד. וכל טבעו וכל רצונו וכל שאיפתו של אברהם היה לפרסם את אלוקותו. איזה פרסום גדול, בן אדם מת על קידוש השם. זה גם היה בטבע שלו. ללכת, לעקוד את יצחק, כשעובדי עבודה זרה היו עושים אותו דבר. ללכת נגד הרצון, נגד הטבע שלו, שהוא טבע החסד, להיות גבורה, להיות גיבור, לעשות נגד הטבע. עין במרבוכה ולב שמח לעשות עבודת הבורא. זו הייתה הגדולה של אברהם. זה הניסיון האמיתי. לא כשאני עושה מה שמתחשק לי, אפילו שזה דבר מאוד גבוה. אבל אם זה בטבע שלי, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו.
הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנצא מהכלים שלנו, שנצא מההגבלות, מההבנות שלנו, לעשות דבר שהוא בלתי מובן. וזה מה שעשה. לקח את יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, אומרים המפרשים, ויבקע אותיות יעקב. כדי להוליד את יעקב, נקודת האיזון בין אברהם שהוא החסד ויצחק שהוא הגבורה, היה צריך להיות העניין של העקדה. אברהם עוקד את בנו על גבי המזבח, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ולך לך אל ארץ המוריה. פה זה לא מספיק שאני אומר לך לך הראשון, זה לך לך האחרון. לך איפה לך? לעצמותך ולמהותך. הר המוריה זה המקום שהיה בו בית המקדש והמזבח, ושם תעלהו לעולה. למה? כי אדם הראשון, אומרים חכמנו, אדם ממקום כפרתו נברא. אדם הראשון נברא בדיוק במקום איפה שעומד המזבח בבית המקדש. זה בהר המוריה, זה באותו מקום שאברהם עקד את יצחק בנו. וזה הנקודה. אני רוצה שלך לך, לא רק שתצא מעצמך, אני רוצה שעכשיו תמצא את המקור, תתקשר למקור שלך האמיתי באדם הראשון. ואז תוכל באמת להגיע לחיבור אמיתי לעצמות ומהות אינסוף ברוך הוא. וזה מה שנדרש מכל אחד ואחד מאיתנו. לצאת מההגבלות, לעשות מה שנגד הטבע. וכשעושים נגד הטבע, אומר הזוהר הקדוש, וזה מובא בתניה, כדתקפיה סיתך אחרה, הסתלק כקרה דקודשה בריחו בחולה ועלמים. כשבן אדם כופה את עצמו לעשות קצת את ההפך מהרצון שלו, קצת ההפך מהטבע שלו, אז הוא מביא אור גדול לא רק על עצמו, אלא בכל העולמות עליונים ותחתונים. וזה ניתן לכל אחד ואחד מאיתנו. למסור את הנפש, לא את הנפש, את הגוף, אלא הנפש, הרצון. וכשעושים את זה, הופכים את המילה רצון לצינור, ואז הקדוש ברוך הוא פותח לנו צינורות של שפע ברכה והצלחה. יום טוב ושבת שלום. יהדות TV, טבעי לדעת.